שלמה הלל, שלום אדוני. בוקר טוב לך. לשעבר שר הפנים בממשלות ישראל וגם שר המשטרה בממשלת האחדות 1969. אז קח אותנו לימים ההם, איך בכלל הוקמה הממשלה הזאת שכללה גם את מפאי שאתה חבר בה וגם את גחל? אני למעשה הצטרפתי רק בסוף 69, וממשלת האחדות כבר קמה לקראת מלחמת ששת הימים. אז הייתה התקופה של המתח הגדול, ובעצם זאת הייתה התקופה שפתאום נשברו כל המחיצות, ובגין פנה לבן גוריון, שהיו ביניהם מתחים רבים מאוד, כדי שיסכים להיות מחדש ראש הממשלה, ואז הייתה באמת הרגשה של אחדות בתוך הציבור, לקראת מלחמת ששת הימים שעמדה בפתח, והממשלה הזאת החזיקה מעמד גם בזמן המלחמה, ולמעשה גם בבחירות שבאו לאחר מכן ב-1969, ואני הצטרפתי לממשלה הזאת רק בסוף 69, לאחר הבחירות. אז בעצם הזכרת את מלחמת ששת הימים, ואז היו בחירות 1969, וגולדה מאיר מחליטה להמשיך בממשלת האחדות, ואז אנחנו מתקרבים למלחמת ההתשה, ופתאום חילוקי הדעות מתחילים להתרומם מחדש. למעשה, השינוי באטמוספירה כבר התחיל כעבור שנה או שנה וחצי לאחר הבחירות של 1969, שאז בעצם הליכוד בראשותו של בגין החליטו לעזוב את הממשלה. אבל אני צריך לומר שגם באותה תקופה שהם עזבו את הממשלה, הייתה עדיין אווירה מאוד תרבותית ובאמת מאוד נינוחה בוויכוחים. אני אפילו זוכר את הנאום של בגין בכנסת לאחר שהוא הודיע על התפטרותו מהממשלה. זה היה באמת באווירה מאוד מאוד תרבותית ומאוד מאוד נינוחה, וסיפר בהתרגשות על התקופה של הפעילות המשותפת בממשלה. רק לאחר מכן, אני חושב שלקראת מלחמת יום הכיפורים, הייתה הרעה גדולה מאוד בכל מערכת היחסים ובכל האטמוספירה, ואחר כך כל הנושא הזה של האשמות הדדיות מפה ומשם, זה כבר אחר את המציאות. אבל גם לאחר שבגין התפטר, בגין ומפלגתו, ב-1970 מהממשלה, עדיין נשמרה אווירה מאוד תרבותית ומאוד, הייתי אומר, אחראית בוויכוח הציבורי. תגיד, אנחנו יודעים שהמאבקים בין בגין לבין מפאי של אז, בין מחל לבין מפאי של אז, היו מאבקים, מאבקי איתנים ממש. כשאתה מסתכל היום על הציבוריות הישראלית, אתה רואה את המאבק הזה בין כחול לבן לליכוד, הרי לכאורה היה אמור להיות הרבה יותר קל לפשר בין בני גנץ לבנימין נתניהו מאשר בין בגין לגולדה או לבן גוריון. אז היו חילוקי דעות באמת עקרוניים בנושאים מדיניים, בנושאים חברתיים, מפלגתיים, אבל האווירה האישית הייתה הרבה יותר תרבותית. כל הוויכוח, היו ויכוחים מאוד קשים בכנסת. הייתה תקופה שגם אני הייתי יושב ראש הכנסת, ואני זוכר את זה היטב. הייתה תקופה של ויכוחים גדולים וסוערים, אבל עדיין תרבותיים, כי הם לא ירדו כל כך על האווירה של חוסר אימון וחוסר סבלנות וחוסר סובלנות האחד לשני. היה ויכוח מאוד עמוק, מאוד קשה. אני זוכר את התקופה הזאת אפילו מזמן היותי יושב ראש הכנסת ב-1984-88, שעדיין היה ויכוח קשה, אבל שמרו על תרבות. אז מה אתה אומר? פעם ציבורית. הייתה אידיאולוגיה והיום הכל אישי? אני לא אומר כלום, אני רק מספר מה שהיה, אני לא מפרש. אני רק אומר שהייתה, אפשר לנהל גם ויכוח מאוד מאוד קשה, בצורה מאוד מאוד תרבותית ונינוחה ושקולה ואחראית, ואפשר גם להתפרע, אבל זה לא רק אצלנו. זה קורה כיום בכל העולם. תראה מה קורה בארצות הברית, איזה סגנון של דיבור ישנו, ומה קורה באיטליה, ומה קורה אפילו באנגליה. יש כיום אווירה של סגנון קצת יותר לוחמני. אז איבדנו, אז מר הלל, איבדנו את התרבות הזאת? לא, חלילה, לא איבדנו. אנחנו עוברים תקופה קצת בעייתית. אני בטוח שנצא מזה, כי החובה שלנו
והיכולת שלנו זה לקיים גם ויכוח מאוד מעמיק, אבל בצורה מאוד תרבותית, מאוד אחראית, פחות מתלהמת, יותר עניינית, אולי גם יותר מעמיקה. אוקיי. שר לשעבר. שלמה הלל, היה כבוד גדול לדבר איתך הבוקר הזה. בן 96. מדהים. אני מודה לכם שפנית אליי. אריכות ימים, אדוני. תודה רבה. תודה.